מה קורה קופים? כאן מונקי קינג והיום אני הולך לשחק פורטנייט. אז אני אשמח שתשימו לי לייק ותרשמו לערוץ. טוב, אז חזרתי לחמין והנה עכשיו אנחנו הולכים, אני לא כל כך מבין בזה, אני לא יודע איפה ללחוץ בדיוק, אבל נראה לי ש... רוצה מקום בלי אנשים כאן, רק מתחיל, נראה לי שמה נלחץ, זה יכול להיות מקום טוב. הנה יש כאן רכב. מה זה עושה? לא יודע, נזרוק את זה, אני מושג מה זה עושה. מקווה שזה לא משהו מיוחד עכשיו, שסתם פספסתי. תיבה. סנייפר, איך סנייפר בדיוק יעזור לי? או שוטגן. או תיבה. אבל אני אלך טיפה, אתם יודעים מה? אני אלך טיפה להרוג אנשים שם. נחזור לכם מתי שאני מגיע. טוב, הגעתי למקום. אני אצלוב של מישהו? הוא פגוע מ-16. זה סנייפ? סנייפר מילי. אוקיי, זה לא הצפוי. בכל מקרה, מה אמרנו? סנייפר מילי דאר, כן. קח מתקיט. כאן, זה לא נראה לי כל כך פתוח. אומייגאד. מה אחי, זה גרוע, מה זה גרוע? די גרוע. מה זה הנשקים האלו? מה זה? למה תמיד לבוטים האלו? לשם הכי גרועים יש להם נשקים בגז. וואה. טוב, יאללה, בוא נמשיך. שגם דמויות, מה זה? נחזור לכם מתי שיהיה משהו מעניין. טוב, אני כרגע כאן בתוך מקום. אוקיי, אין כאן אף אחד. ניקח פיג. אוקיי, בוא נמשיך כאן. יש כאן יריות. נראה שכולם ברחום כאן. מה זה הדבר הזה? הורדתי את זה שאם אני יורד זה לא קורה כלום. אוקיי, נפל כאן, נראה לי נפל מזה לוט. זה מכוונת. ביג. אני נמצא לוט די טוב. טוב. זה כאילו איפה שזה נחת, זה לא... יש שם חרב נראה לי ראיתי. מה יש כאן? לא משהו שאני צריך. טוב, אני אלך לזון. נמשוך את זה. יש כאן דרך עבודה. יש כאן מישהו. איזה מזל, יש לי שמוצא על דיפולדים. מעדיף לא לפתוח את הפה, אבל... באמת. לא עוד מישהו. מה זה? סירות האלה לא פעלות? מה זה הידיעה הזאת? אני הולך יותר לכיוון שם.
מאחורה מגיעים אנשים. ולקפוץ על הטרמפולין. הנה. הנה, עכשיו אני אברח. כאן. איזה טיפון, איזה כיף. מה זה פה? נעלה על זה, נראה לי. אולי גם יהיו כאן אנשים. וואלה, אני לא טיפל כמו שחשבתי. ללחוץ מזה משהו? טוב, אין לי מושג. מה זה הדבר הזה? אני אברח מזה. אני לא יודע אם זה משהו טוב. יש כאן עכשיו אי. אתם יודעים מה זה אומר? אני יודע עליו. שעכשיו כל המשחק הולך להיות עליו. טוב, יש כאן יריות. יש כאן קרח. אומייגאד, וואי זה את זה. אוקיי, יש כאן את המגן, אני יודע שזה משהו די ממש טוב אפילו, אבל אני פשוט לא יודע איך להשתמש בזה, אז לא נראה לי אני אקח את זה. אני חושב שאני ארד. נראה לי אני אהיה כאן, הנה קרוב לתחום של הזון, כי אני מתחילה להיות קטנה ומסוכן שאני אהיה במרכז המפה. כן, שירות 11 אנשים, מקסימום אני אקח לי מדקיטים. יש לי די הרבה. טוב, יאללה, נלך. יש אנשים. אומייגאד. שמור. חמה. שוב, אני לא יודע מה לעשות. וואו. טוב, נפסלתי. היה משחק טוב אבל. מקום עשירי, זה די טוב למשחק ראשון. טוב, ביי ביי.